שלום יוטיוב, היום אני מראה לכם איך לעשות את השטיח הזה. אז השטיח הזה הוא בעצם עשוי רק מהחולצות, מכנסיים, מה שאתם לא צריכים. אז יאללה, אני אראה לכם את הדברים שאנחנו צריכים, אוקיי? עכשיו תסתכלו, דבר ראשון אתם צריכים חולצות, סמיכות וכל דברים שאתם לא צריכים. הנה, יש לי כאן את החולצה, יש לי כאן בד שלא צריכים, עוד חולצה, ככה זה, אוקיי? דבר שני, אנחנו צריכים את זה. זה נראה כמו, אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה עוזר בזה, זה לעשות שטיחים, אוקיי? אני קורא לזה, טוב, לא משנה איך אני קורא לזה, יאללה. אז בואו נתחיל. לא, עוד לא. והדבר השלישי והאחרון, זה אנחנו צריכים מספריים, אוקיי? אז בואו נתחיל. אז הנה, לקחתי פה בד שאני לא צריך, אוקיי? אני פורס אותו וגוזר אותו לפסים. אבל תסתכלו באיזה צורה אני חייב לגזור את זה. הנה, תסתכלו. לוקחים את המספריים האלה, רואים? לוקחים פה וגוזרים. אבל יש צורה מיוחדת כדי לגזור את זה נכון. רגע. יופי. הנה. טוב, זה יותר מדי ארוך, קשה. הנה. תסתכלו. ככה ממשיכים. הנה, תסתכלו, אני גזרתי את הפס הזה, אוקיי? אבל אני גזרתי אותו לא עד הסוף. הנה, תסתכלו. רגע. הנה, רואים את זה? זה ההתחלה. גזרתי הנה, ולא גזרתי עד הסוף. רואים? יש פה קצת רווח. עכשיו בואו אני אסביר לכם למה צריך את הרווח הזה. כי אם אתם רוצים חוט ארוך, אתם צריכים לעשות חוט ארוך, ואם אתם צריכים לעשות חוט ארוך, אז אתם צריכים להשאיר כאן רווח, אוקיי? אז אתם לוקחים, אוקיי? הנה, רגע. הנה, לוקחים, אחרי זה פה ממשיכים ככה הלאה. אני כבר, בגלל שאני עושה את זה מרוב שאני עושה את זה כבר הרבה פעם, אני יכול כבר עם הידיים אני עושה חתך קטן, ועם הידיים אני יכול לקרוע את זה. רגע. אוקיי, וככה זה ההמשך. הנה, בואו אני אראה לכם. הנה, זוכרים את זה? מפה זה כאילו נחצה לשתיים, ויש לנו פה שתיים כאלה. הנה, רואים? שתיים. אז יאללה, אתם צריכים להמשיך את זה עד שלא יהיה לכם חוט ארוך, אוקיי? ואחרי זה, כשיהיה לכם הרבה חוטים, צריך לעשות את הדבר הבא. הנה, תסתכלו. אני גזרתי ותסתכלו למה הגעתי. זה גדול מאוד.
בערך בגודל כף היד. ובשביל אלה ששואלים איך ומה לקשור, פשוט קשירה פשוטה. הנה, אתם שמים חוט אחד על השני, הנה. אחרי זה אתם לוקחים מלמטה, מושכים, תסתכלו עליי, ככה, אוקיי? ואז עושים מין לולה, כן, לולה. ועכשיו תסתכלו, את החוט הירוק אני פשוט מביא מאחורה, אחרי זה מאחור אני מוציא, אחרי זה אני מושך בירוק, רגע, הוא בורח לי, בקצוות של הירוק ובקצוות של הירוק וגם של הכחול אני מושך, וזה נקשר לי, קשר חזק. אוקיי, עכשיו הגיע הזמן לעשות. עכשיו קודם כל אנחנו הכי חייבים את זה. בשלב הזה זה הכי חשוב. בשלב שעבר המספריים היו חשובים. רגע, אני ארים אותם. הנה, עכשיו איך אנחנו עושים את זה? אני אשים את זה בצד. הנה, לוקחים חלק של החוט, בוחרים איזה צד. אני בוחר צד הזה שרחוק מהקצוות, כי ככה זה יותר קל, ואם אני אעשה את זה כאן יותר קרוב זה יהיה קשה לעשות. אז שמים את זה במרחק מהקצוות, שמים שתי אצבעות, אחרי זה מסובבים, אוקיי? מסובבים, פותחים את שתי האצבעות, תופסים את זה ומשחילים את זה דרך זה. אחרי זה מושכים עם החוט שפה, יש פה שתי חוטים, אחד שהולך לכדור חוטים ואחד שמסתיים, אז מושכים בחוט שמסתיים, הנה, והפעולה מתבצעת כך, אוקיי? עכשיו זה חזק, ועכשיו מתחיל כל העניין. לוקחים את המקל, אצלי זה מקל, יש כאלה שיהיה אצל אחרים אחר. לוקחים את המקל, שמים אותו ככה, אוקיי? אחרי זה עושים צמה של 6 או 7 קשירות. הנה, זה הקשירה הראשונה, אחת. פשוט לוקחים, רגע, יופי, פשוט לוקחים, עושים מעל המקל, מחזיקים פה, מסובבים ומכניסים את החוט. זה 2, 3, 4, 5, 6. רגע, כן, ככה זה חייב להיראות. נעשה עוד אחד. יופי, זה מספיק לנו. עכשיו, רואים את המקום הזה שיש בו את החוט שנגמר? אז באים אליו ויש פה חור.
זוכרים את הדבר הזה שעשינו כדי להתחיל? אז אתם תופסים בזה, אוקיי? לוקחים את החוט, עושים ככה מלמעלה, אחרי זה מכניסים אותו דרך שני החוטים האלה, אוקיי? אחרי זה מסובבים ככה, זה היה פה, סובבתי את זה לפה. אחרי זה יש פה, הנה, יש פה תצמה, נכון? ויש פה חור 1, חור 2, חור 3, ככה, אוקיי? אז בחור הראשון אנחנו מכניסים שמים מעל. אם זה יהיה קצת קשה, לפעמים יהיו כאלה מקומות שיהיה בהם בעיות. מה זאת אומרת בעיות? שהמקום הזה יהיה מתוח. הנה, נגיד בשעבר שהיה, זה היה מקום מתוח, אוקיי? אז השחלנו דרך 3, לא, דרך 1. משחילים דרך 1 ויש לנו 2, אוקיי? 2. אחרי זה עושים עוד פעם ככה, והנה, ואחרי זה משחילים דרך 2. עוד פעם מכניסים דרך חור 2, עושים מעל, מעבירים דרך 1, אחרי זה עוד חוט חדש, אחרי זה מעבירים עד הסוף. וככה אתם תהיו במעגל ויהיה לכם שטיח מעוגל. בסדר? אז יאללה, ממשיכים. הנה ככה. רגע, עשיתי כאן בלבול. הנה. אני יודע שאני קצת ממהר, פשוט אחרי שאתה מתרגל אתה כבר יכול לעשות מהר וכל דברים כאלה. אז אני עושה את זה מהר ואני יודע. אז הבנתם בערך איך עושים, אוקיי? כן? רגע. ואחרי זה כשאתם תתרגלו את זה שנים, בהתחלה כשתתרגלו את זה שנים, אתם תוכלו אחרי זה לעשות את זה ב10 דקות נראה לי. טוב, אני אנסה לעשות אתכם לא לשעמם, אז אני אשים מוזיקה. וככה להמשיך. העיקר שכל החוטים יהיו משוחררים, כי אחרת לא יצא לכם שטיח, לא יצא לכם שטיחון, יצא לכם כובע, כמו בפעמים הראשונות שיצא לי. קפה.